דיברתי עם חלדון, הוא מתבאס לי כשהוא יכול לבוא איתנו. הוא לא יצא. הוא אומר שלא יהיה לו איך לחזור. בתל אביב, אמרתי לו, מה הבעיה, תחזור איתנו? כאילו, הוא אומר לי, מה, ואם הם ידקו אתכם, אתה אכלת אותה. אני אישית כאילו הייתי לוקחת אותו, האמת, כאילו, אני בעיה איתה. אמרת שלך? כן. יש לך בעיה? אנחנו עשיתי את זה בעבר. אין בעיה שלא בודקים. לא, כל עוד לא קרה לך כלום, אין לך בעיה. למה לא בודקים אותנו תעודות זהות וכאלה? אם את כבר לוקחת אותך? אה, אם אני לוקחת. אז אני נכנע לי אליו. לקחתי אותו איתנו. חזרנו אותו, כאילו... הוא היה שבח.